זה מיכה שמם. כבר 22 שנה אתה פה? בגינה האורגנית הזאת? 22 שנה. אז מה, בעצם החלטת לגדל פה את הירקות ואת הפירות שלך? כן, לא, יש לי בבית פירות, אבל אני פה מגדל, מחלק את זה לרוב, אני מחלק אותם. הייתי לוקח את זה לסובה. היי, איך אתה? יואו, אף פעם לא ראיתי ארטישוק. זה שלי. יואו, איזה... זה מלפפונים. שלוש סוגים. וואו, שלוש סוגים של מלפפונים הולכים להיות פה. צריך חממה לזה, לא? פה, לא. מה, זה בצל סגול? כן. איזה ריח. זה שהות צהובה וכחולה. שהות צהובה וכחולה, כן. וזה מלפפונים ארוכים כאלה, את יודעת. כן, ארוכים כאלה, הגדולים? כן, כן. תעשה עוד פעם, תעשה עוד פעם ארוכים כאלה. ארוכים כאלה. זה שתי שורות האלה, זה שועית איטלקית ארוכה. איזה תענוג. כן. והשורה הזו זה שועית שהבאתי מארץ את הזרעים. קראנו לזה שועית בולגרית, היה בנקודות כאלה. כן. כן. אז זה השורה הזו. והשורה השנייה זה שורה של שועית צהובה. יפה, יפה. הנה, זה, את רואה שזה מסודר. זה מטפס, כבר מתחיל לטפס. על העונות של כל דבר. פברואר, מרץ, אפריל, זה העונה של השועיות, של הבלפון. זה העגבניות. כן. לבצל זה כל הזמן זה העונה? הבצל הוא גומר בדרך כלל באפריל. באפריל? הוא גומר, אוקיי. כן. אז אני מתכופף אותו, כן. אני מתכופף אותו כדי שישאר רק הראש יגדל. אחרת הוא גודל פרח, הוא לא ישב. אז אם אתה מכופף אותו, אז הראש גודל. אז הוא גודל רק למטה. ואם אתה גוזר את זה לגמרי? לא, לגזור זה התורקת אותו. נשאר לו קצת לנשום, אבל זה גודל ככה. הבנתי, הבנתי, הבנתי. וזה... זה העגבניות. זה חלום, זה חלום. בשבילי זה חלום. שלוש שורות. את רואה שזה מסודר. קשור. הוא גודל בצורה כזו אחר כך. הבסיס נשאר חזק, נשאר למטה. זה קשור משני הצדדים, חוט מתוח, אם תראי. כן. והשורה הזו זה שלוש סוגים של פלפלים. כמה שאני יודע שהפלפל הצהוב הוא בא מארץ הסוג. באמת? כן. כי זה החלאה של משהו? לא, זה ישראלי, המצאה ישראלית. אז אנחנו פה ליד השדה תעופה, נכון? כן. זה... זה שלך הסלק שמה? כן. איזה יופי. יש פה פלפל צהוב, פלפל אדום, פלפל ירוק. כל השורה הזו, אני מכסה אותה בגלל הציפורים. לפעמים השדה תעופה לא יורה על הציפורים שהסתלקו בגלל המטוסים. אז אנחנו אוכלים אותה. הבנתי. הציפורים אוכלים, כי אני לא משתמש פה עם חומרים. כן. שום דבר, מה שמת מוציא אותו וזהו. כן. אם הוא חולה, אפשר להבריא אותו, להזריק לו. שום דבר, אני מוציא בזה שלום על ישראל. כל הכבוד. מה זה הדבר הזה? זה כרובית. כרובית? אני שומר זרעים לשנה הבאה. אתה פשוט מחכה שיהיה זרעים. כן, כן. זה כרובית. אז אמרנו זה הפלפל, פה זה חצילים, שני סוגים. איזה יופי. זה כל זה, זה שורה הזו, שני סוגים של חצילים. והשורה הזו, כישועים, גם כן שלוש סוגים. כמה שאני שמעתי שסוג אחד שהוא פטנט ישראלי. זה חמש כישועים גודלים ביחד, דרך, זה יהיה. באמת? כן, צריך למצוא, צריך למצוא אנשים בשביל לחלק את זה. אני חייבת לחזור לפה לצלם את זה. כן. יש לי תמונה, אני יכול להראות לך קישוי בגודל כזה. וואו. ניסיתי עושה מזה עוגה. וואו. כן. כשאני אמריקאי הייתי עושה מזה עוגה. ומה זה? הנה. כרובית. בוא תראה את זה. כן. איזה אופן. כן. הם לא כל כך בריאים, אני עכשיו משאיר אותם בשביל הזרעים. בשביל הזרעים. כן. וזה סלרי? זה סלרי, כן. אתה רואה? זה גם כן, הוא לא הכי בריא, לא הכי בריא. זה, האמת, אני לא יודע, אני חושב שזה איזה פטרוזיליה של יפנים. זה לא עלי סלק כאלה של בייבי? לא, לא, לא. זה לא עלי בייבי? לא, לא. תראי, אני לא יודע בדיוק מה זה. עושים את זה סלט, בסלט. וואו, זה מריח? מריח לך טוב. וואו, איזה ריח אקזוטי. כן, אני אוציא אחד, אתן לך. לא, לא, אל תוציא בינתיים. למה? תן לו לגדול. הנה, וואו, איזה... הקור
הקור, החום, הורס אותם. המזג האוויר הוא לא יציב. זה כמו חזרת. יא, זה חלום, הדבר הזה. זה אדם? זה אדם עם צנון ביד. עם צנונים גדולים. וזה הנכדים שלי, הנכדות, תאומות. זה הבן שלי, יש לו נכדות, תאומים. רואים משהו? כן. זה יש לי פה את המחרשה שלי. אופה. אם אתה יכול לראות את זה. אני אצא. כאן. יופי. כן. איזה דבר יפה זה. תענוג. זה החלום שלי, גינה אורגנית. אוהבת את זה. תראי, הכל פה... אפשר לעשות איזה ריפוי בעיסוק. בואי, תראי. מה? זה הירקות, זה העגבניות שלי. איזה יופי, כן. איזה עגבניות גדולות. כן. אתה תופס אותם, תתפוס גם את זה, הנה. זה... תוכלי לצלם פה את אדם, כן. אחד עם בוא, התמונה. בוא, בוא תצא החוצה. לא יודעים איך זה קודם. אני השקעתי היום... אני לא רוצה... זה רוזמרין? זה גם שלך פה? כן. לא, זה לא שלך. תדעת מה התאנים האלה, אני עושה... הנה תפוחי אדמה. מה, איזה תאנים? אתמול זרקתי אותם, אוקיי. זה שלי. תאנים. זה תפוחי אדמה שלי. אתמול זרקתי אותם, תראי. זה חמודים! כן. מה זה? תפוח אדמה. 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 תפוח אדמה. כן. אתמול הוצאתי אותם וזרקתי אותם. למה? לקחתי טובים הביתה ו... זה השתילים. יפה. תראי, אתה רוצה שאני אסביר לך? כן. שהתפוח אדמה מתחלקל, כאילו. אז יש לו עיניים, בתוך העיניים האלה יש צמיחה. כן. אתה שם אותו באדמה 3 אינץ' עומק. כן. 3... כן. ככה, עומק כזה. ואז אתה מקבל תפוח אדמה. איזה יום. אחרי כמה זמן. מתי זה מוכן? מתי שהוא מוציא פרחים, הוא מוציא פרחים כחולים, שהפרח מתייבש, סימן שזה מוכן. תודה. טוב לדעת. אז אתה מוציא אותה. אני כבר יותר מ-30 שנה פה. זאת אומרת, אחרי 8 שנים שאתה פה, אתה מוצא, אתה מתחיל עם הגינה הזאת. כן, היה לי עוד מקום, באתל סטריט, את המקום הפכו לכיתות. לכיתות. בהתחלה גידלנו שם, ואחר כך הם החליטו, הבית ספר החליט. והייתי פה. הייתי פה. 22 שנה אני. יש משהו שנורא אתה רוצה לגדל, אבל אי אפשר לגדל באזור הזה, או שאין דבר כזה? אני אגיד לך את האמת, אני מגדל כל דבר בעונה שלו. למה? פה לא משתמשים פה עם חומרים. אני לא מכיר פה מישהו שמשתמש. הרבה מביאים כל מיני זבלים, כל מיני זה. אני לא. אני משתמש עם זבל, אני מביאים, יש לי יונים, אני מגדל יונים. מגדל יונים. אני מביא קצת מהם, למה יש לו יותר מדי חומצה. כן. זה לא בריא. אני שם מעט. ואנחנו משתמשים עם המנור של הסוצים. כן. יש פה אנשים שיש להם סוצים, הם מביאים את המנור שלהם לפה, ופעמיים בשנה אני שם, וזהו זה. ואני חורש עומק. פה השכנים שלי הם בעל ואישה, פרופסורים. עם השסק? עם העץ שלהם? כן, הם פרופסורים שניהם. אמריקאים לא אוכלים שסק. לא, הם לא יודעים, הם חושבים שזה food for birds. נכון, הם חושבים ככה. ופה המקום הזה שייך לאיש אחד FBI והשותף שלו איטלקים, חברים שלי. זה חלום של המון אנשים, אה? 3 שנים מחכים בשביל לקבל את זה. עכשיו קיבלה מישהי שם את המקום, היא באה ממדינה אחרת, הוא התחשב בה, אבל כבר 2 שנים היא מחיקתה. זה נורא קשה להגיע לזה. שורות, קשור בחוץ, בלי להתעצל. עם זה, גם כבר בבוקר בא מישהו אומר לי, אתה מת? פשוט לא לקחתי. אתה רוצה את זה? יואו, איזה יופי. בואי. אני לא רוצה עוזר, אני עושה לבד הכל, בהנאה שלי, תסתכלי הענבים האלה. יש מישהו שעשה את זה לפניי, קוראים לו מיכה שמם, יפואי, אבל עכשיו הוא חי בלוס אנג'לס. קומיוניטי גארדן, זה נקרא קומיוניטי גארדן. אנחנו כרגע קטפנו את הארטישוקים האלה. מיכה שמע מגשים חלום שלהרבה אנשים יש. מיכה, אתה אומר שיש פה פרופסורים, רופאים. כן, בטח. יש מ-FBI, יש אנשים נחמדים, חמודים ומכובדים גם. וכולם מגדלים ונותנים לאחרים. והכל זה אורגניק, וממש טענו גם לאכול את זה. אני מחזיק בצל
או דברים בתוך המקרר, שום, למשל, יש לי, הוצאתי שום, יש לי אותו במקרר כבר 3 שבועות, אני מאמין עוד 2 חודשים יישאר שם, טרי, וזה תענוג, אני אוכל הרבה שום. שזה... מתכונים, תיתן לנו, מיכה? כן, לאכול הרבה שום, כמה שאפשר. זה המתכון שלי. ואני אוכל הרבה רשעת. אני בא בבוקר בלי אוכל, אני בא לפה, בזמן שום אני בא עם מביא לחם, אני עושה לפה עם שום. באמת? כן. ובקרוב יהיה עגבניות, יש לי עגבניות. ואני עושה ברביקיו, יש חמודים ישראלים, אנחנו עושים פה ברביקיו. ויש לי מנגל, יש לי רדיו, יש לי גז, אני יכול להרתיח בטטה, וגם קפה טורקי. רשעת. אני נורא אוהב את זה עוד מארץ, והפטרוזיליה של הארץ, אפול, שאני אוהב. ולא יודע, שמעתי שהעיראקים אסור להם לאכול פול. כנראה אני, יש לי 2 בטנים, בטן שמותר, בטן אסור. אני אוכל פול. ואני נהנה מהשעויות האלה. אני נהנה גם לתת את זה. האמת שלי יש במקפיא שעועית שלך, וכבר בישלתי פעם אחת שעועית שלך. והבאתי לחברה שנקראת צובה, שהם מחלקים לאנשים. אני התנדבתי שם. ואף פעם לא מכרתי, ואני גם לא אמכור. מה שיש אני נותן, ואני אשמח עם זה. כמה זמן אתה עובד פה כל יום? אני פה 22 שנה. אני פה בדרך כלל 2-3 שעות, לפעמים גם יותר, כדי להוציא את העשבים, לנקות את זה, שיהיה עיבול טוב. חייב להיות נקי ומעודר. מה החלום שלך? החלום שלי... להיות במקום הזה עד 120. כן, אני אוהב את המקום הזה. זה מקום... עד עכשיו מי שבא התלהב. אני מאוד מתלהבת. באמת. אתה, תראי, זה תענוג. אתה בא, אתה לוקח קולרבי, מוציא אותו מהאדמה, אתה שוטף אותו, ואתה אוכל את זה. איזה הרגשה זו. הנה, אני נותן למצלמת הזו. תודה. חתיכה, וגם חתיכה לבעלה. זה תענוג. תראה. עכשיו, זה הצלון של הארץ, הגרעינים האלה, מהצלון שראיתי קודם. זה כבר יהיה מוכן בעוד 2 חודשים. וכשיהיה חם, זה יתייבש, אני מוציא את זה. יש לי זרעים, הרבה דברים זה מהזרעים שלי, אם זה הקישואים, אם זה הרשד, אם זה הצלון, אם זה כל השעויות למיניהם, הפלפלים. תמיד חיפשתי זמן לבוא. תמיד באתי, ואני מודה לאל, התחנות לא היו רחוקות מהגינה, היה 2-3 מייל, אז במקום לאכול בתחנה, לריח דלק, באתי לפה. ופה אני נהנה פה. אתה עושה ברביקיו גם לפעמים? כן, בהחלט, אני עושה ברביקיו, כמובן, יש ימים יפים. ותענוג לעשות. חברים שלך באים ואתם פשוט עושים ברביקיו. כן, יש לי כמה אנשים באים. אנשים נחמדים, ישראלים כמובן, באים. ותמיד יש מה לקחת, תמיד יש, תודה לאל. זה הברביקיו. כזה קטן, יש לו את כל האינפורמציה לייצר חיים שלמים. עץ בגובה או סיר. זה סלק אדום. זה סלק אדום, כן. זה הזרעים מפה מה... מה זה סלק אדום? זה שועית איטלקית. יותר כתוב פה. כל שנה אני שומר, אני שמתי כבר השנה, וזו השועית ארוכה שחותכים אותה באורך של הרחבה, ושועית מאוד טובה. מה, אתה שם את זה פשוט באדמה וזה גודל? או אתה צריך... זה זרעים. צנון. זה זרע צנון אדום. זה זרעים שאני מוציא ממה שראיתי לך קודם. כן. כן, ואני משתמש בהם. וואו, ממש הוצאת 2-2 מכל תרמיל. כן. וזה פטרוזיליה עלים. אך, אני אוהבת את זה. זה מה שאני אוהבת. זה הילדים והנכדים שלי. זה תמונות שהם משעמם לך, אתה מסתכל בתמונות? כן, כן. איזה אישה יפה יש לך, מיכה. זה הפרופסור. אדם. למי אדם דומה? לאבא או לאמא? כן. איזה חמוד.
over there. מה זה? בצל? צנונים גדולים. צנון. זה צנון גדול. לא, זה צנון. זה צנון, וואו. רדיש. It's huge. אופה. זה פה, זה אני. איזה יופי, זה היה פתוח. כן, כן. זה הגינה שלי. אז פעם זה לא היה שלך? מה? הצד הזה? לא, זה מה שיש לי עכשיו, אותו דבר. אותו דבר, שום דבר לא שינה. זה אתה? זה אני, חורש פה. זה תמונה בבולגריה. אז הורים בדימה? ברינה יקצור. יפנית. תרנגולת יפנית? שהיה לה בית... ששמתי תחתיה ביצים של ברווז. איך השגת את הביצים, אתה זוכר? היה לי ברווזים. נו? ושמתי את הביצים מתחתיה, יותר מהר אצלה היה מה שאצלהם. ויצאו לי... את הברווזים! מה שהיה קורה, הם היו נכנסים לתוך המים, והיא הייתה מתנגדת לזה, אז הייתה משתוללת, תומד מצבים לה... היא חשבה שזה הילדים שלה? כן, בטח. למה? היו הולכים אחריה כל הזמן. היא חשבה, אם אתם ילדים שלי, איך אתם זוכרים שחים במים? אבל היא טיפלה בהם, היא טיפלה בהם. איזה קטע!